הפיזיקה עוסקת בחוקים השולטים בעולם הטבע. את החוקים אנו מתארים באמצעות תיאוריות פיזיקליות, שלרוב מנוסחות בשפה מתמטית. באמצעות התיאוריות הפיזיקליות נוכל לספק תחזיות מדויקות לניסויים שאנו עורכים. אז מה פיזיקאי רוצה? פיזיקאי מעוניין לספק תחזית. התהליך הפיזיקלי מורכב משלושה שלבים. את השלבים נדגים באמצעות דוגמה פשוטה לתחזית. נרצה לספק תחזית מלאה לנפילה של גוף לקרקע. שלב ראשון, תנאי ההתחלה. במקרה שלנו, מיקום הגוף בזמן ההתחלתי ומהירות הגוף בזמן ההתחלתי. שלב שני, שימוש בחוקים או נוסחאות. במקרה שלנו, נשתמש בחוקי הגרביטציה. שלב שלישי, תחזית מדויקת. במקרה שלנו, באמצעות הצבת תנאי ההתחלה בחוקי הגרביטציה, נוכל לספק תחזית מדויקת, היכן נמצא הכדור בכל רגע ורגע לאחר העזיבה שלו, תוך כמה זמן יפגע הכדור בקרקע, מהי מהירותו בכל רגע, ועוד ועוד. עיקרון חשוב מאוד בתיאור מערכת פיזיקלית הוא עיקרון הפשטות. העולם שסביבנו יכול להיות מאוד מורכב. במקרה של כדור נופל, ניתן לקחת בחשבון את צורת הכדור, המסה שלו, החיכוך עם האוויר במהלך הנפילה ועוד. אם ניקח בחשבון את כל הגורמים הללו, תיאור המערכת עלול להיות מאוד מורכב וקשה לחישוב. השיטה שנאמץ היא להבין את המערכת הפשוטה. נתייחס לכדור כאל גוף נקודתי, חסר צורה, ונזניח את השפעת החיכוך עם האוויר. כך נפתור מודל פשוט. שייתכן וייתן תחזית כמעט מדויקת, אך כזו שתאפשר לנו להבין טוב יותר את השפעת הגורמים המרכזיים ביותר. לאחר שנבין את אלו, נוכל בהמשך להוסיף עוד מרכיבים מהעולם האמיתי. כך עובד פיזיקאי. זכרתם לקחת היום מטריה? הדוגמה היומיומית הפשוטה ביותר היא תחזית מזג האוויר. בהתבסס על תנאי ההתחלה, כלומר המצב ברגע זה, תוך שימוש בנוסחאות ומודלים פיזיקליים שמקשרים בין התנאים כרגע לתנאים העתידיים, נקבל תחזית לימים הבאים. גם כאן החישוב מורכב מגורמים רבים וקשים לחישוב, כגון מצב הרוח, העננים והמשקעים בכל אזור ואזור, ולכן אנחנו משתמשים במודלים שלוקחים בחשבון רק את הגורמים העיקריים. זו תחזית פיזיקלית.